ויקהל. כתוב בפרשת השבוע, קחו מאיתכם תרומה להשם, כל נדיב לב, כל נדיב ליבו יביאה, יביאה בגום. אומר הרבש, זכר צדיק וקדוש לברכה, עניין שצריכים לקחת מאיתכם. מה זה מאיתכם? כמונה מאיתכם ממש. היינו מגופו של אדם ממש, תרומה. מגופו, מהרצון לקבל שלו. פרשו בזוהר הקדוש, מה זה תרומה? תרום, היי. היי, שהיא המלכות. צריכים להעלות אותה להשם יתברך. דהיינו לבב, שהוא נקרא הקדוש ברוך הוא. וכן זה כתוב בזוהר הקדוש של התשובה. מה זה תשובה? תרום ה' לבב. מה זה ה'? ה' זה המלכות. שהוא הכלי שמקבל. הכלי שמקבל זה השמאל, זה הפרטיות של האדם. שצריך להשיב אותה לבב, לנותן, למשפיע. למה צריך להשיב אותה? בשביל מה הוא נתן לי את הרצון? כדי שאני אחזיר לו את הרצון? הרצון נקרא כמו שאלה. מה זה שאלה? למה יש לאדם שאלה? כי הוא לא מבין משהו. אני רוצה לדעת איך מייצרים, נגיד, ספר. אז אני בא ושואל, חברי היקר, אולי אתה יכול לספר לי איך מייצרים את הספר הזה? אז חסר לי משהו. אז שאלה זה חיסרון. אבל למה קוראים לו שאלה? למה אני לא אומר יש לי חיסרון? למה שאלה? שאלה מלשון שהדבר שאול. נתנו לי את זה בהשאלה, את השאלה. בשביל מה? מה עושים עם דבר שישאלו לי? צריך להחזיר אותו. למי שנתן לי אותו. זה ניתן לי רק בשאלה. למי אני אחזיר? למי שנתן לי. מי נתן לי את השאלה? הבורא יתברך. אז אני צריך להחזיר לו את השאלה. איך אני אחזיר לו? הוא לא רוצה רצון לקבל. אין רצון בעליון. איך אני אחזיר לו? התשובה. אני אשתמש ברצון לפי רצונו. אני אשמש עם הרצון שלי את רצונו. מה הוא רוצה? לא יודע, צריך לשאול אותו. הבורא יתברך, מה אתה רוצה ממני? איך אתה רוצה שאני אשתמש ברצון שלי? יש לי, נתת לי למשל מחשב. איך אני אשתמש במחשב בשבילך? לא בשבילי. אם עכשיו אני עובד בבית חרושת ונתנו לי מחשב, אני לוקח את המחשב הבית, עושה אותו מה שאני רוצה, איך השתמשתי בו למפעל שנתנו לי? נתנו לי אוטו, עכשיו אני הולך להסתובב איתו לבד? אני דבר, נתנו לי תיק למכתבים. אני אשתמש בתיק הזה לאוכל שלי? זה למכתבים. וזו השאלה, זו התשובה של האדם. איך אני משתמש בהי, ברצון שנתנו לי, לשם בעליו. זה להחזיר את ההי לבב. בזמן שהאדם עוסק בענייני השפעה, אז בעובדה דלתתה, איתה עובדה דלילה. במעשה התחתון, מתעורר מעשה דליון. אז הוא גורם בשורש נשמתו מה שנכלל בהמלכות. שגם תהיה עם צורה של השפעה, שצורה זו נקראת בעל מנת להשפיע. אם כך, הפעולה למטה היא רק גרמה. היא לא ההשפעה, אלא היא רק מעוררת את פנימיות האדם, את שורש נשמתו, שגם תהיה בהשפעה. אז צריך לעסוק במעשה השפעה גשמיים? התשובה היא כן. כי מעשה התחתון הוא גורם לשורש נשמתו של האדם להתפעל. ואם אדם חושב שאפשר שיקרה למעלה בלי שנפעל למטה, עליו אומר הזוהר הקדוש שתפח רוחו, וטוב לו שלא נברא.
ואם זה מובן, מה זה נקרא? תרומה. דהיינו תרום ה'. שהוא עניין, כמו שכתוב, הרחמן, הוא יקים לנו את סוכת דוד הנופל. וזה גם נקרא להקים את השכינה מהאפר. מה זה השכינה שנמצאת באפר? שכל דבר, שכינה זה היחד. איך אתה תואם את היחד? כאפר. מה זה אפר? מה יצא לי מזה? זה העונש של הנחש שיש בכל אדם. מה העונש שאותו צריך לתקן? שכל דבר אתה תטעם רק את האנוכיות שלך. מה יצא לי מזה? מה אני מרוויח מזה? איזה תענוג אני אקבל מזה? זה העונש. צריך לתקן את זה. צריך לתקן את הנחש הזה שאומר בנפש האדם, העיקר שאתה נהנה מזה. מה, רגע, רגע, אני עובד במפעל, העיקר שאני נהנה ממה שלקחתי? נפילה, אומר הרבש, שבגשמיות אנחנו אומרים, רואים לפעמים שהעולם אומר, הזהב נפל בעולם. מה הכוונה נפל? הכוונה היא נפל מערכו. נאמר שזהב עולה עכשיו, אני לא יודע כמה עולה. נגיד עולה $800 אונקיה. ופעם היה עולה $1,000 אונקיה. אז אם הוא עולה היום רק 800, הוא נפל בערכו. אבל אם תשווה אותו למשל לנחושת, אז נחושת עולה הרבה פחות, אז למה נגיד שהוא נפל? הוא במקום גבוה. אלא זה לא הערך האמיתי שלו. הוא לא כל כך חשוב כמו שהוא היה צריך להיות. אותו דבר ברוחניות. מתי אני אגיד שהרוחניות נפלה? שהשכינה הקדושה שיצאת רוחניות, מתי אני אגיד שהיא נפלה? אם הרוחניות אין לה הערך כמו שצריך להיות, אז היא נפלה מערכה. אז לא משלמים עבור זה את התשלום שדורשים. אתה אומר, כמה עולה זהב? $1,000. אני מוכן לשלם על זה $100. אבל לא נותנים לך זהב. למה לא נותנים? כי זה לא הערך האמיתי. הערך האמיתי של הזהב הוא $1,000. יש ערך לרוחניות. אם אתה לא מעריך את הרוחניות, אתה לא תרצה לשלם. זה נקרא שהיא נפלה מערכה בעיני בני האדם. ולא רוצים לשלם עליה מה שדורשים. מה דורשים מהאדם? להיות במסירות נפש. כמו שאנחנו מכוונים בשמע ישראל. אז להיות דורשים מהאדם מסירות נפש. אז אם אין לאדם את הערך האמיתי שיהיה כדאי לתת את המסירות נפש, זה נקרא ששכינת באפרה. כי אין לה ערך. ועל זה מתפללים. הרחמן הוא יקים לנו את סוכת דוד הנופלת. דהיינו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הרגשת הרוממות של עבודת הקודש. שיהיה לי כדאי, שאני ארגיש שכדאי לי לשלם על זה. על זה צריך לבקש מהשם יתברך. שאני מרגיש, מה, אני אתן את השינה שלי תמורת לימוד בלילה. אבל כשהולכים לקנות תכשיט זהב, אתה תשאל את עצמך, אולי שקניתי עכשיו תכשיט זהב לאשתי, אולי לא תהנה מזה. תמיד יכול להיות שאולי לא תהנה. אולי עכשיו היא נהנית ומחר היא לא תהנה. גם אפשרות. תירוצים כדי לא לשלם יש הרבה, אבל מי שלא משלם לא מקבל. לכן צריכים לשלם. בני אדם רוצים קודם לקבל את השכר. קודם להרגיש שיש לי תענוג מזה, אחר כך לשלם. אומר פה צריך לשלם מתוך אמונה שהערך הוא גבוה. כי בטבע הרגיל,
אנחנו מרגישים שהערך הוא נמוך, ולכן לא רוצים לשלם על זה. וזה צריך לעשות על זה תיקון. זה הפירוש, קחו מאיתכם תרומה. קחו מאיתכם את הרוממות השם הזאת. היינו, שאת כלי הקבלה, שזה הרצון לקבל, ייתנו להשם. שזה נקרא ביטול במסירות נפש. שעל ידי זה האדם, על ידי זה שהאדם ייתן את ההתעוררות מלמטה, להרים את ההי מהאפר, אז הקדוש ברוך הוא יעזור מלמעלה, שיהיה כל נדיב לב יביא. מה זה נדיב לב יביא? שעניינו שכל הלב יסכים, כל נדיב לב, כל הלב יסכים לדבר של מסירות נפש להשם. איך זה יקרה? אומר הבא להתאר מסיין אותו. מי למעלה? בנשמת הקדישה. ואם אדם לא מרגיש, לא מרגיש שיש לו את כל הרצון לעשות את זה. אומר, מה, אני ערב עם אשתי? מה, אני אשלם כולה הרבה כסף, מה אני אוכל? אבל להרבה דברים אחרים אתה משלם הרבה כסף. לכן, אומר, אני מבין. אומר הרבה, שאין לך את ההרגשה הזאת. מה צריך לעשות? אומר, לפני זה, שאתה מרגיש שכל נדיב לב יביאה, שכל הלב שלך במסירות נפש, צריכים להתחיל את העבודה בבחינת אמונה למעלה מהדעת, הן במוחה והן בלימה. מה זה למעלה מהדעת? גם אם אני לא מרגיש כך, וגם אם אני לא מבין את זה, צריך לעשות. מוחה זה על עניין ההבנה, שאני צריך ללכת באמונה, גם אם אני לא מבין. לדעת שזה נכון, להסכים שזה נכון. וגם אם אני לא מרגיש, להסכים להתגבר על ההרגשה ולפעול למעלה מהדעת אליבא. כי אלו אנשים שהם מחוסרי עבודה בגשמיות. הדבר נובע מחמת שהם לא רוצים לעבוד במחיר נמוך. וזה פלא, לפעמים אין לבני אדם מה לאכול, אבל הם רוצים לקבל שכר גבוה על עבודתם. מדוע? הם מצילים. ואם אני כבר נותן כזה תנועה מהרצון לקבל שלי, אז צריכים לשלם לי הרבה. ויש בני אדם, לא כל כך מעריכים את תנועת הגוף, יכולים גם לעבוד בזול. לא רק כי אין ברירה. אבל אדם לא רוצה לעבוד במחיר נמוך. מה שאין כן. אם כולם היו מסכימים לעבוד בלי תמורה, אז הייתה עבודה לכולם. זאת אומרת, עבודה לא חסרה. יש מה לעשות. רק אדם לא רוצה לעבוד בחינם. בחינם יש לכולם עבודה. נאמר, תגיד לבן אדם, תיקח את הכוס, תשים שם. אחר כך תחזיר לפה. אחר כך תיקח לשם. יש מה לעשות. רגע, אבל מה הטעם? בלי טעם. ומה אני ארוויח מזה? לא תרוויח כלום. תקשור את היד כל יום עם סרט שחור. של מה תרוויח? תשובה? אם אתה לא תעבוד למעלה מהדעת, בלי להרוויח, לא תתרגל לעבודה. היות שרוצים מחיר עבור עבודתם, לכן לא תמיד בעל הבית יכול להחזיק פועלים, שאין לו לשלם עבור התרחה שלהם. אבל הפועל אומר, בלי תשלום, בשביל מה אני צריך לעבוד? לכן הוא לא עובד. אבל ברוחניות, זה אחרת. מה שאומרים, שהאדם צריך לעבוד בלי תמורה מסיבת דבקות, אני קראתי שתובות הצורה. בכדי שלא יהיה לחם ביזיון, נעמה די כיסופה. וכל העבודה
צריכה להיות בגין דיו רב ושליט. בגלל שהוא גדול. וקטן צריך להתבטל בפני גדול. לא בגלל שאני ארוויח מזה משהו. זה צורת עבודה אחרת. אז בגשמיות אני יכול להבין, אין לפעמים עבודה. כי אתה לא מרגיש, אתה מקבל שכר. אבל ברוחניות, העבודה צריכה להיות בגין דיו רב ושליט. לכן כשמגיעים לידי מצב זה, שאינו מקבל לעצמו כלום, זה כל החשיבות של העבודה. לכן, ברוחניות, אף פעם לא גומרים לעבוד. תמיד יש עבודה ברוחניות. לתת את עצמך לכלל, להרים את הלבב, להסכים, לתת, ולשאול את עצמך, איך עוד אני יכול לשמש את הבורא יתברך, ויש אין סוף פרטים. וזה נקרא תרומי. קחו מאיתכם תרומה להשם. קחו מאיתכם מהרצון לקבל שלכם את האפשרות להרים את ה-A לבב, ואז תגיעו לכך שכל נדיב לב, דיינו, כל הלב שלכם יביאה. אם מאיתכם תקחו את התרומה מהרצון לקבל, ואותה תיתנו ל-A, אז תראו שכל הלב יכול להיות שם. אבל אם לא, ולא תקחו באמת מאיתכם, תקחו, תיתנו קצת, תנו מה שאחר נתן לכם, אבל לא מעצם הרצון שלך. אז לא כל לבכם יהיה עם זה, ויהיה קשר. כלומר, אתם רוצים לבנות בית המקדש? אתם רוצים לבנות בית מקדש פנימי? תתנו את עצמכם לעבודה כזאת בגין דיורה ושלים. לא כדי לקבל שכר, ותרומה כזאת היא יכולה לבנות בית מקדש. עד כאן היום, תודה רבה.